ילדים, אני רוצה לספר לכם עכשיו את הסיפור של יונה הנביא, שקוראים אותו ביום כיפור בתפילת מנחה. זו התפילה אחרי מוסף, יש תפילת מנחה וקוראים את סיפור יונה. אני אראה לכם כל פעם את התמונה. פעם היה איש, שמו היה יונה, שהוא גר בארץ שלנו, הוא היה נביא, והשם דיבר אליו. אתם רואים בציורים שרואים את הנעליים שלו, הנעליים שלו כאילו מדברות. תכף נראה מה הן אומרות. השם שלח את יונה לשליחות, להזהיר אנשים שלא יעשו יותר מעשים רעים, אלא יתחילו לעשות מעשים טובים ולהתחרט על המעשים שלהם. ואז השם החליט לשלוח את יונה לשליחות, והוא אמר לו, לך לעיר מאוד רחוקה, מאוד גדולה, לך לנינווה. נינווה הייתה עיר מאוד מאוד רחוקה. הנעליים שואלות, איפה זה? כמה צריך ללכת בשביל להגיע לנינווה? בעיר הגדולה גרו אנשים רבים. אבל, אתם רואים, זאת עיר הייתה מאוד גדולה, אבל הם היו רגילים לעשות כל הזמן מעשים רעים. לא להתנהג יפה אחד לשני, לא לעזור אחד לשני. כל מיני מעשים רעים. והשם אמר ליונה, שהוא צריך ללכת להזהיר את האנשים האלה שלא יעשו יותר מעשים רעים, והוא נותן להם הזדמנות להצטער ושעשו המון מעשים טובים, כי הוא באמת לא רוצה להניש אותם. אבל יונה החליט שהוא לא רוצה ללכת לעיר הגדולה לנינווה. הוא לא רוצה בכלל שהשם ירחם עליהם. הוא אמר, מה פתאום צריך לרחם על אנשי נינווה? אם הם עשו מעשים רעים, מגיע להם עונש. אבל השם הסביר ליונה שהוא רוצה לתת הזדמנות לאנשים להצטער ולחזור בתשובה ולעשות מעשים טובים. הנה הנעליים שלו גם אומרות ככה. ואז יונה מחליט החלטה מאוד משונה. הוא מחליט ללכת רחוק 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 ולברוח מהשם. תגידו לי ילדים, אפשר לברוח מהשם? ואז הוא החליט ללכת לעיר יפו, לנמל, לתחנה של כל האוניות, ולחפש אונייה שתיקח אותו רחוק רחוק, הכי רחוק בעולם שהיה באותו זמן. הוא מצא אונייה, הנה אונייה, והוא רצה להצטרף לאנשים שהפליגו לעיר מאוד מאוד רחוקה, למקום שנקרא תרשיש. האם יונה יצליח לברוח מהשם באונייה שמפליגה לתרשיש? יונה ירד לו לירקתי הספינה למטה למטה, ולא עניין אותו כלום. הוא פשוט נרדם. תסתכלו, הנה הרגליים שלו. הוא בפנים, הוא נרדם, בכלל לא עניין אותו שום דבר. איך השם ילמד את יונה שאי אפשר לברוח ממנו? ואז השם מחליט להטיל רוח גדולה אל הים, ויהי סער גדול בים, הים סער, והאונייה חישבה להישבר. תראו את הסערה ותראו פה את האונייה הקטנה, שהיא מטלטלת מצד לצד וכמעט נשברת. כל המלאכים נבלו, הם אמרו, איזה סערה גדולה, מעולם לא ראינו כזאת סערה. הנה המלאכים מדברים ביניהם ואומרים שהם לא מאמינים לאיזה שערה הם נקלעו. אולי השערה בגלל המעשים הרעים שלנו, אולי אחד מאיתנו עשה מעשה רע, הם אומרים. ואז הם מחליטים לעשות גורלות, לעשות פתקאות, לכתוב את כל השמות של מי שנמצא על האונייה, ונראה איזה פתקה תצא מהשק, וזה אומר שבגלל הבן אדם הזה יש את השערה. הם הוציאו, הם הרבבו את הפתקאות, הוציאו פתקה אחת, והפתקה, מה היה כתוב עליה? יונה. הם ידעו שבגלל יונה כל השערה פרצה. אני השם, אמר יונה למלאכים, בגללי הים סוער. אני יודע, כי בשלי השער הגדול הזה. תיקחו אותי, סעוני,
והטילוני אל הים, תזרקו אותי לים. וישתוק הים מעליכם, ואז הים ישתוק וירגע, ולא תהיה שערה. תגידו לי, המלאכים באמת רוצים לזרוק את יונה? הם אנשים טובים. הם יודעים שאם הם יזרקו את יונה לים ולשערה, יונה עלול לטבוע? אז הם אומרים לו, אבל אתה עלול לטבוע ולמות. הם לא רצו שיונה ימות, הם מדברים ביניהם מה לעשות. מתייעצים. מה הם עושים דבר ראשון? הם מנסים לחתור חזק חזק להגיע ליבשה. לא מצליחים. הם הבינו שאם יונה יישאר באונייה, הים ימשיך לסעור. הוא לא יעמוד מזעפו, הוא ימשיך לכעוס כאילו, לזעוף. והם הבינו שהם חייבים להקשיב לרעיון של יונה, ולהטיל אותו ולזרוק אותו לים הסוער. הם התפללו אל השם בזמן הזה, וביקשו ממש סליחה גדולה על זה שהם מטילים את יונה לים הסוער. הם בכלל לא רצו לעשות מעשה כזה רע. והנה הם מטילים אותו אל הים, תראו את הרגליים שלו, כל הגוף שלו בתוך הים, ומה קורה לים? הים נרגע, השערה פוסקת, ויעמוד הים מזעפו, כבר לא כועס הים. אבל, נכון אמרנו שהשם רוצה ללמד את יונה כל מיני דברים, למשל שאסור לברוח ממנו, אם הוא נותן לו שליחות. אז לכן השם שולח דג גדול, כדי שהדג יבלע את יונה, אבל יבלע אותו שלם, לא יטרוף אותו עם השיניים, ליונה לא יקרה כלום, אבל הוא כן יהיה בתוך הדג. הנה הדג הגדול. מאוד מאוד גדול. תראו איך הדג בולע את יונה, תראו את הרגליים של יונה, הדג עכשיו בתוך הדג. השם נותן הוראות לדג בדיוק כיצד לבלוע את יונה, ולא לעשות לו משהו רע עם השיניים. ותראו, הנה הדפים השחורים אומרים שיונה עכשיו מתפלל אל השם כי כל כך רע לו וקשה לו בתוך הדג וחשוך לו ולא נעים לו בתוך הדג. רוצה כבר לצאת. מי יעזור לי, יונה אומר. הוא מבין שמי יעזור לו? אלוקים. הוא גם יודע שהשם מרחם על אנשים בעת צרה, אפילו אם הם עושים משהו לא נעים כמו לברוח מהשם. לכן יונה עכשיו ממש מתפלל חזק אל אלוקים ואומר לו, עזור לי, תרחם עליי. עכשיו אני מבין שאי אפשר לברוח מהשם, כי השם שלח אותי למלא תפקיד. הנה, הדג אומר לו, גם אני לא ברחתי מהשם, אני מילאתי תפקיד. בלעתי אותך שלם. השם כמובן שומע לתפילה של יונה, והוא מצווה על הדג לחתור לחוף, ולהקיע את יונה חוצה, בזהירות, לא לעשות לו שום דבר לא נעים עם השיניים. ואז, אחרי שיונה יוצא מהדג, השם אומר ליונה פעם שנייה, קום, לך אל נינווה העיר הגדולה, ותזכיר לאנשים לחזור בתשובה. ואז יונה מדבר עם כולם ומסביר להם את זה. הוא הולך לנינווה, הנה הוא הולך, תראו אותו, זה הרבה, זה נינווה, זאת עיר מאוד גדולה. הוא הולך שם הרבה הרבה ימים, והוא קורא בקול גדול. עוד 3 ימים, ועוד 40 יום, ונינווה נהפכת. אם אתם לא תחזרו בתשובה, העיר שלכם תתהפך, תהיה לכם רעידת אדמה, והבתים שלכם יהרסו. כל אנשי נינווה נבהלו מאוד. והתחילו להקשיב לזה, ואפילו, והם אמרו אחד לשני, שמעת? שמעת? שמעת מה הולך להיות? ואפילו המלך נבהל, הנה המלך. כולם התחילו להקשיב למה שיונה מספר להם, שאם הם לא יחזרו בתשובה ויתחילו לעשות מעשים טובים, השם יהפוך להם את העיר. הם צריכים להחליט שמעכשיו הם יעשו רק מעשים טובים. מהיום והלאה, והם חוזרים בתשובה, ומה הם עשו? הם לא אכלו ולא שתו, הם צמו, הם לבשו סקים וישבו על האדמה, והתפללו חזק חזק אל השם וביקשו תסלח לנו, וככה כל אנשי נינווה התחילו לעשות מעשים טובים. כמובן שגם המלך
כי כולם רצו שהשם יסלח להם. והשם באמת סלח לאנשי נינווה. ונינווה תמשיך להיות עיר גדולה ויפה. לא כמו שאוי ובוי אם הוא היה צריך להפוך להם את העיר. יונה לא כל כך שמח, יונה כועס, הוא עדיין לא מבין למה אנשי נינווה צריכים לקבל סליחה מהשם. אבל השם מלמד אותו שמי שמצטער וחוזר בתשובה ומשנה את ההתנהגות הרעה שלו, מגיע לו הזדמנות, והוא מקבל חיים טובים, והשם סולח לו. והוא משתמש, השם משתמש במידת הרחמים, השם מרחם על אנשים כאלה, והוא נותן להם את ההזדמנות. וזה הסיפור, ליונה הנביא.